מי כתב את זה? טוב, אז איזה שיר נעשה עכשיו? אתם יופי של קהל. יופי של להקה. תודה. איזה כיף שהעולם יפה כל כך. כולם... אתה אופטימי. העולם, הוא אמר העולם. שמעתי, העולם. העולם, לא העולם. אני יודע. לא, אמרתי העולם, סתם. איזה שיר נעשה עכשיו? אוקיי, אז נעשה את קומקום. אתם מכירים את זה שאתם כזה מנסים להיות ממש הכי טובים שלכם ומצליחים בערך? אז יאללה, בואו נתחיל. פוליטי, אז אני אעשה את זה. יש פה מרחב בטוח. יש גם לחתולים מותר לכתוב שיר פוליטי, והשיר הבא הוא של החתול שלי, שאני הכובש שלו, ואני מחליט מה הוא יאכל. והוא רואה את התצבע הזה. נקרא לזיו רשע, אין ילל ואין ללה,
רבה. זה מצחיק, נשארנו עם שיר אחד.